ויתקה לוחמת לחיים. על כן, כשקראתי את ספריי בקריאה חוזרת, חשבתי בכנות, טובים מהם ראויים היו להיכתב. שירים משכבר, בקריאה קצת מנוכרת, עוד היום, עלוי ייתן לי כוח, הייתי דפים שלמים מאלה משכתב. אחד אחד, ובכל אשר עשיתי הכל עומד כצריך תיקון. למעט פרשת חיי איתך. כך כותב אבא קובנר ממיטת חוליו כמה חודשים לפני לכתו לעולמים, על ואל רעייתו האהובה ויתקה. בספר שלפנינו ויתקה לוחמת לחיים, שלה ועליה, אנחנו מעלים את דמותה של ויתקה, אישה בעלת יכולת מיוחדת לקבל החלטה במצבים קשים, שילוב של אומץ לב בלתי רגיל, הקשבה לכל פנימי אישי הנסמך גם על אינטואיציה בלתי רגילה ודבקות באמת הפנימית שלה. היא אינה נכנעת לאיזו מרות עליונה ולא לרשע שכה רב סביבה. על עבודתה של ויטקה בשדה הפסיכולוגיה ועם המורה דוקטור שטרן כותב בנה מיכאל מסה מעניינת ומרתקת. זוהי עבודה יסודית וממצה ולא קלה לקריאה. בתחילה נטו רוב הרואים את הטיוטה להציע למיכאל להדפיסה ברבעון מקצועי או של אחד ממוסדות ההשכלה. אך מיכאל כמו אמו עקשן לגבי דברים שהוא מאמין בהם, לא ויתר, ויחד הגענו למסקנה שחשוב לפרסם את העבודה דווקא בספר זה. בנוסף למסתו של מיכאל הבאנו שיחה עם גאולה גל, ודברים שכתבו חברותיה רחל שמיר, יהודית בירן, בירין, אליאנה רובין, אביה רבין, ענבל קליינר, נעמי מיטקי ונוספות. כותבת חברתה הפסיכולוגית גאולה גל: כשהגעתי להדרכה אצל ויטקה, הרגשתי כאילו צמחו לי כנפיים. בחוויה שלי להיות איתה ובמחיצתה זהו חופש להיות, לשאול, לגדול ולהשתנות. מוסיפה תלמידתה וחברתה לעבודה הפסיכולוגית רחל שמיר. ויתקה הייתה אומרת לעתים משפט אחד, שכל חכמי הדור היו יושבים על המדוכה, יושבים ויושבים ויושבים, ולא מגיעים לפשטות, לפשטות האמת שבדבריה. נגעה בנכון, כאילו בדרך אגב. זכות גדולה לי להודות לאברהם אצילי ויונה ארצברג, שרעיונות העומק שעשו עם ויתקה, אברהם ב-1988, זמן קצר לאחר מותם של אבא ושל רושקה, ויונה ב-2001, רעיונות אלה היוו בסיס לספר, והקפדנו לשמור על שפתה הישירה והמדויקת של ויתקה. לגבי שם הספר התלבטנו רבות. בהתחלה הצעתי ויתקה לוחמת לחיים. אחר כך חשבנו ללכת עם המשפט של מיכאל על אימו, התעוזה לגעת באש זוהי אולי התכונה החשובה ביותר שלה, לגעת באש. חשבנו לקרוא לספר, אך אחרי שיקולים נוספים החלטנו לחזור לשם שהוצא מראש, ויתקה לוחמת לחיים. באחד המקומות במכתבים, בדברים, מצאנו שהייתה התלבטות של ויתקה לגבי הקיבוץ בו כדאי לקלוט את קבוצת הנקם בין עין החורש, עין השופט ואילון. ואפילו בשלב מסוים חשבו על עין השופט. אך מה שהכריע זה שוויתקה אמרה שאינה רואה עצמה כל כך רחוקה מתל אביב, העיר הגדולה של התרבות והרוח, וזה מה שהכריע. תארו מצב שהיו בוחרים בעין השופט, איך היו מתפתחים הדברים? בכל אופן, הם שמרו על קשר עם חברים בין השופט, במיוחד עם שמעון אבידן, בתחילה בפרשת נקם, ואחר כך בגבעתי, עם אהרון וציפקה אפרת, ציפקה הייתה המדריכה של אבא בווילנה, עם שלום חולבסקי, זלמן לבנה, שייקה, שייקה ויינר ועוד. שער מיוחד בספר מוקדש למכתבים שבין אבא לווידקה, בתקופה שהיא שוכבת חולה בשחפת במשך שנה בבית החולים, ואחר כך בהסגר בביתה בעין החורש. ובין ויתקה לבנה מיכאל הנמצא שלוש שנים בארצות הברית, שבעים ושתיים, שבעים וחמש. מכתבים מרגשים שיש בהם אהבה וחום, מחשבות על הווייתו של עולם, משפחה, קיבוץ ומדינה, מלחמה ושלום, אמנות וספרות וכל שאנושי הוא. עכשיו לתודות. תודות למיכאל ומימי, שהעבודה עמם הייתה שיעור בחתירה לדיוק בביטוי, הקפדה על קלה כחמורה, חתירה לשלימות בתוכן ובצורה, דבר שעינב הורוביץ שלנו עיצבה בצורה יפה כהרגלה. תודה גדולה ליונה, ליונת רוטווין, שתמכה, עזרה, ביקרה והשלימה בכל עת, בכל זמן. לצוות המוביל של מורשת מאיה ונאק ארגוב, דלית קוגן בן חמו ויונת, עוד פעם, תודה לאלישבע מאי אשר על העריכה הלשונית ולנאווה חולפסקי שהחלה במלאכה ולכל הכותבים שהוסיפו רבות. בסיומו של הספר נפרדים מוויתקה בנה מיכאל במאמר מרגש ובתה שלומית בשני שירים נוגעים ויפים. כותבת שלומית בן השאר, ואני מקווה שהיא מסכימה שאצטט אותה, תפילתי התקבלה. מכל הסיפורים אני אוהבת איך בימים הנוראים של המלחמה את נפרדת, כשדפקו בדלת ביתך, כבר היית לבושה, ארוזה ומוכנה. נערה צעירה לא מסכימה לקבל השפלה. אמרת להורייך, היו שלום בינתיים. ויצאת לדרך לא נודעת, רק לא לשבת בחיבוק ידיים. זה סיפור קטן שיש בו הכל משלך בחיים. כמו זמזום שנלכד בתפילה, ביקשתי להיפרד ממך כשאת ישנה. תפילתי התקבלה. אהי שלום בינתיים, אוהבת שלומית, ואנחנו מצטרפים לדבריה באהבה. ועוד הבנו שמיכאל היה מהדוחפים מאחורי ולפני הקלעים של הוצאת הספר מיכאל. אתה מוזמן.